רושנסקי, זה חודש הראשון, עדיין רושנסקי, עדיין רושנסקי, בול שושן לוקח. עם הכדור לבד מול און שושן נצטרך לקבוע את ה-2-0 איזו הצלה נהדרת איזה כדור מצוין של שר לוי לתדלה המחליף מול און שושן צריך לבעוד בוא ועד עצמי הנה המסירה שלו האם יש נבדל? אין נבדל? 2 אין שער אין נבדל ואין שער
מתעופף. בעצם עוד דקה הייתי להיות פה כדורגל בדקות האחרונות. בזמן, לא משחרר אותו כשאתה מצבי. אתה מקבל אותו חכבה. בוא נראה קינגנה, לקורה, קינגנה פעם נוספת. עוברת בן דוד, אין עבירה. קסום בתוך הרחבה. הופ! איזו החמצה של בון בלום! ירון אליהו, מתקדם, ירון אליהו, בואי, יופי של הצלה של רון שושה. זה קלה מדי בקיצור שם. אופיה, אני מוכר את זה לא עוד הכל עולה בבוע. זו ההזדמנות, די חדד! איזו עדיפה יוצאת מן הכל. הנה הוא מעלה, שושן יוצא וקולט.